שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-13 ל-20 בינואר 2018, והיום יש לי אורחת מיוחדת כאן איתנו, גלי סטפורן לבנה. גלי, שלום. היי בועז. מה נשמע? גלי ואני מכירים המון שנים, כי שנינו תלמידים של מוריס פרננדז, וגלי גם ברבות השנים הפכה נציגה בישראל של איסר, הארגון הבינלאומי למחקר אסטרולוגי. וכרגע היא VP שלו. גלי היא מומחית בליקויים, גלי היא מורה לקונדליני יוגה. אנחנו תכף נשאל אותה גם על הדברים האלה, וגלי מצטרפת אלינו לתחזית של השבוע, למסר של השבוע, אנחנו נדבר קצת על המעברים שיש בשמיים למעלה. אז גלי, מה שלומך? מצוין, בועז, כיף להיות כאן, תודה שהזמנת אותי. תודה שהצטרפת. בואי תספרי לנו, לפני שאנחנו מתחילים, קצת באמת מה השם הזה סטפורן אומר, ואיך הגעת אליו, כאילו איך קיבלת אותו בעצם, וגם על הפרקטיקה האסטרולוגית שלך, וגם על הפרקטיקה שלך ביוגה. אוקיי. זה השם שלי, סטפורן, שלפעמים נשמע מוזר כזה לאנשים, ולא יודעים כל כך איך להגיד אותו. סטפורן, המשמעות של זה, זה האמת השלמה והמושלמת. וזה בעצם שם שקיבלתי דרך התרגול של הקונדליני יוגה, בקשר mm-hmm. רוחני, וזו איזושהי התכווננות נוספת לתהליך האישי שלך על הפלנטה, מה שנקרא. יפה. באמת מלמדת גם קונדליני יוגה, שיעורים בקבוצות, שיעורים פרטיים, קורסי מורים, ואני עובדת כאסטרולוגית במשרה מלאה, מייעצת, מלמדת, כותבת, עושה כל מיני פרויקטים. אז בשביל... אני אומר לכם, שיתחברו אלייך קודם כל, ב-Healing Star Astrology, נכון? כן, Healing Star Astrology, זה פשוט בגוגל, אבל האתר זה healingstar11.com. healingstar11.com, והדף שלך בפייסבוק? בעברית אסטרולוגיה וקונדליני יוגה עם גלי סטפורן לבנה. יפה. ואת גם מנהלת את הקבוצה של אסטרולוגיה, אורניה אסטרולוגיה, נכון? כן. שזה פרויקט, לא היה, עדיין. זה פרויקט שיזמנו אני ומיכאל אופק, לעשות אתר כזה שאנשים יוכלו לקרוא מאמרים אסטרולוגיים קצת יותר... בדומה קצת יותר מקצועית, זה לא בדיוק למתחילים, זה יותר אנשים שכבר יש להם קצת מושג. יפה. אז באמת, אני מכיר חלק מהמאמרים שם, לא קראתי את הכל, אבל מה שקראתי חשוב וכתוב טוב, וכתוב בידי אנשים מאוד מאוד רציניים, אז אני מציע לכולם באמת להתחבר גם לשם. אז גלי, בואי נדבר קצת על השבוע, ועל מה שיש לנו בשמיים הפעם. אז כן. ככה, איפה את מתחילה בעצם את השבוע הזה מבחינתך? נראה לי שהשבוע מתחיל עם הצמידות של מרקורי ושבתאי. כן. כן, גם מרקורי הצטרף לחבורה. חבורה הגדאית, יש לנו בעצם סטליום בגדי, מקבץ כוכבים בגדי שמאוד כן. משפיע. שרק הולך ומתעצם השבוע בעצם. כן. אתה יודע, הגדי מכניס... בסוף השבוע הוא כבר ילך לכיוון הדלי יותר. כן, נכון, אבל... כן. אבל ככה אנחנו מתחילים את השבוע עם ככה חתימה גדי כבדה כזו. והגדי תמיד אומר לנו, קחו את החיים שלכם ברצינות, תתחילו להשקיע מאמצים, לבנות, לסדר, לראות מה צריך לעשות בשביל שהדברים יעבדו יותר טוב. ומכניס אותנו למוד ככה של עבודה וקרקוע. ואתה יודע, אני גם מסתכלת על המשלבת הרבה מהפילוסופיה היוגית בתוך העבודה שלי באסטרולוגיה. ובשבילי זה גם, במיוחד המרקורי שבתאי, אבל לא רק, בכלל כל ה... די הזה, ושבתאי הוא השליט האחרון של המפה, זאת אומרת, הכל מתנקז אליו, כל הפלנטות, הוא שולט כמעט על די הרבה פלנטות, ובסופו, מה שנקרא, ה-last depository. כן, הוא השליט הראשי, איך קוראים לזה בעברית? הראשי, כן, השליט האחרון, השליט הראשי. זה כל כזה מתנקז שם למקום המאוד שבתאי בגדי הזה. כן. ומבחינה...
מבחינת השילוב של זה, בקונדלין יוגה אנחנו מדברים על, על גופים, עשרת הגופים האנרגטיים, והם, הגוף השני זה הגוף השלילי, הנגטיב, קוראים לזה נגטיב מיינד. ובעצם הנגטיב מיינד זה הגוף שאומר לנו, תעצרו. אתם צריכים לחשוב ולתכנן, והוא מאוד מגונן גם קצת, אבל, והוא לפעמים גם רואה סכנה בכל מקום אם הוא לא מאוזן. והוא מכניס אותנו, אתה יודע, למוד של תעצרו רגע. תחילו להסתכל מסביב, תיקחו בחשבון. עכשיו, לפעמים אנחנו צריכים את המקום הזה, זה שקוראים לזה נגטיב. בדיוק, זה לאו דווקא נגטיב, זה יכול להיות גם מאוד מסייע. בדיוק, אז, אז אנחנו יותר בנגטיב מיינד עכשיו, אבל בעצם אם זה לא באיזון, זה יכול להכניס אנשים למוד מאוד, אתה יודע, של מחשבות שליליות, כן. וכנס לכל מיני סרטים, והתקשורת שלנו, הרי מרקורי זה גם פלנטה שקשורה לתקשורת. לגמרי. הכל הופך להיות מאוד קשה, אנחנו יכולים להרגיש ששופטים אותנו. מבקרים אותנו, ו... אז אתה יודע, כדאי לשים לב גם איך אנחנו מתקשרים עם אנשים אחרים, לקחת אחריות על התקשורת שלנו עם אנשים אחרים. לגמרי. להיזהר, אתה יודע, זה אחרי המרקורי בקשת שלא שם לב למה הוא אומר. מר ומה כן, ואיך הוא ניווט את חייו. כן, בדיוק. אז עם מרקורי... בגדי, וגם בצמידות לשתי בגדי, אנחנו צריכים לקחת אחריות על, על המילים שלנו, בגדול. אי אפשר סתם להגיד מה שאנחנו רוצים. אבל זה, זה מכוון אותנו ומדייק אותנו, אתה יודע. לגמרי, זה... לגמרי. אני מסכים עם כל מה שאמרת. אני באמת חושב שזה זמן שבו הנגטיב מיינד, או איך שלא תרצי, אם אנחנו מדברים בהשפעות אסטרולוגיות, באמת השבתאי, מרקורי הזה, ואנחנו צריכים לזכור שמרקורי הוא לא רק השליט של תאומים, הוא גם השליט של בתולה. ולכן נכון. יש פה באמת דרישה מן המציאות בחוץ, מן העולם הקר והאכזר בחוץ, לוודא, לוודא שהמילים שלנו, שהניווט שלנו קדימה, ושהדרך שבה אנחנו עושים דברים, מרקורי קשור לדרך שבה אנחנו עושים דברים, אנחנו מסתכלים מהאספקט הבתולי שלו, היא מספיק ברמה, היא מספיק מוקצעת, עומד מאחורי המשהו שהוא יציב, שהוא איתן, שאפשר באמת לסמוך עליו. והמילים שלנו יכולות, או המעשים שלנו יכולים כתוצאה מזה, גם להיות בשפיטת יתר. גם שפיטה עצמית, וגם שפיטה מן הצד. עכשיו, היום, ה-13, זה בכלל יום שהוא קצת רגיש. זה יום שהוא, אנחנו גם יש לנו ירח במרובה לנפטון, שתמיד עושה אותנו קצת רגישים, אולי טיפה מצוברחים, אולי אנחנו יכולים להיות טיפה יותר פגיעים מהרגיל. כמובן, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו מדברים על מפת השמיים ולא המפות האישיות, ולכן צריך לראות איך כל האנרגיה הזאת, השמימית, מתבטאת עם המפה שלכם, ביחד עם המפה שלכם. אבל אנחנו מדברים כרגע על האווירה הכללית. וגם, ונוס נמצאת במרובה מדויק לאורנוס. מה את אומרת על זה? זה כבר השפעה שהיא לא השפעה של יום אחד, היא השפעה של כל השבוע. בואי נדבר נכון. על הרגע. נכון. כן, ונוס בגדי, ונוס, כמו שאמרנו, בגדי כולם הופכים להיות סופר רציניים, okay. ולשים גבולות וכן הלאה, ופתאום בא אורנוס החוצפן הזה בתלה, ועושה לה, מכניס לה ככה, אומר לה, צימה הכבדות, תחפשי את הדברים שאולי נראים קצת אחרת, זה הזמן לשבור אולי את המסגרות הקיימות, את ההרגלים. ונוס מאוד קשורה ביחד עם הירח גם, אבל שניהם קשורים להרגלים שלנו, לדרך שאנחנו עובדים עם החושים ועם ההרגלים. ואורנוס אומר לה, מותק, תתקדמי. צאי מהקופסה. צאי מהקופסה, תמצאי דרכים חדשות, מסגרות חדשות, חברים חדשים. מערכות יחסים חדשות, כן. לא צריך לעזור. עבודה חדשה אולי. איך? כלומר, מה שאני רואה בעצם בשמיים, אמרתי עבודה חדשה אולי, כי ונוס גם קשורה לדרך של ההכנסה שלנו, אבל מה שאני ככה חשבתי לפני השיחה שלנו על התמונה של השמיים, ובאמת המצבור הענקי הזה בגדי מצד אחד, ומצד שני האנרגיה האורנית,
בין אם מדלי ובין מאורנוס, שמתחילה לחלחל פנימה ואומרת לנו, לא רק שאנחנו צריכים להיות רציניים, יציבים, להוכיח את עצמנו, גם הגיע הזמן שנתקדם, הגיע הזמן שנשנה, הגיע הזמן שנשדרג, וגם בתוך עצמנו אנחנו יכולים להרגיש את שני החלקים האלה. חלק אחד שמאוד רוצה להיות אחראי ומסודר, ולעשות דברים כפי שצריך, או להראות לפחות לסביבה שהוא לוקח את התפקיד על הכתפה ועושה דברים כפי שצריך. וחלק שני שרוצה להיות יותר בקצה של הסרטן, שרוצה להיות ילד, שרוצה למרוד, שרוצה לשנות דברים, להשיג אולי יותר סיפוק בחיים, לצאת ממסגרות שמעיקות עליו. ויש לנו גם ב-14, כמובן השמש צמודה כרגע לוונוס, אז ב-14 יום אחרי יש לנו גם את המרובע בין ונוס, בין השמש לאורנוס. כן, זה מגיע ביחד, כל הצורך הזה להתאמת, אורנוס קצת מאמת את כל הגדי ככה, את הוונוס שמש בגדי, עם מה עובד ומה לא עובד, ומה שלא עובד חייב לזוז החוצה ולהשתנות, ואנחנו רוצים למצוא את הדרכים החדשות עכשיו. זה מביא להרבה, נגיד בגלל שבעיקר זה גם הסקוור, שהיא מעלות, אז זה מביא הרבה חוסר מנוחה וחוסר שקט, וכל הזמן אנחנו... תחושה של אתגר. כן. כן. יפה. באותו יום ב-14 אני רק רוצה להזכיר שגם הירח יהיה צמוד לשבתאי מרקורי. אז כל מה שדיברנו עליו על שבתאי מרקורי, ובכלל על עניינים של שפיטה, גם חיצונית וגם פנימית, מאוד חשוב גם ב-14 כמובן, או אפילו יותר ב-14. ב-15 לחודש יש לנו את הסקסטייל המדויק בין יופיטר לפלוטו, שהוא גם השפעה של כל השבוע. מה את אומרת על זה בעצם? מה ההשפעה הזאת אומרת לך, גלי? תראה, זה... יופיטר נמצא עכשיו בקרב, ופלוטו השליט המודרני של הקרב, ככה שזה עוד, עוד מאוד, מה שנקרא. ויופיטר, יופיטר בקרב, בבית לפלוטו, זה היבט שרוצה לחפש את האמת, ולא מוכן להתפשר על האמת שלו, וילך עד הסוף בשביל לעבור כל מיני תהליכים עמוקים, בשביל למצוא ולהבין מה קורה בחיים האלה. הרי יופיטר בסופו של דבר מחפש את האמת. את האמת ואת הפוטנציאל של החיים, מעבר למוכר ולידוע, זה יותר קשור לצ'קרות הגבוהות, לעין השלישית. והוא רוצה להיות מעבר לעניינים של מרקורי ושבתאי, וזה די בניגוד למרקורי שבתאי. כן. כי מרקורי ושבתאי מחזירים אותנו לכאן ולעכשיו, ומגדירים לנו את הזמן והמקום, קצת מגבילים אותנו ברמה מסוימת, אבל היופיטר, בהקרב, בבית לפלוטו, באמת לוקח אותנו, מאפשר לנו קצת לצאת החוצה. אז אנחנו רואים את זה, דרך אגב, במפות אסטרולוגיות, גם של אנשים, גם כשאנחנו מסתכלים על מעברים, את הניגודיות הזאת, אבל מה שמשותף לשני הדברים האלה, שמחבר אותם, זה שזה העניין של ללכת עד הסוף, ולא להתפשר. והכל באמת, אנחנו רוצים ללכת קדימה ולעבור את התהליכים שלנו עם יופיטר בהקרב בכלל, אתה יודע, זה אולי זמן לעשות איזשהו טקס שמאני, למשל. כן. לקבור את עצמך באדמה ללילה כן, ולקום מחדש לתחייה. גדול. פלוטו גם קשור למחזורים של מוות ולידה מחדש, אז בכלל. בדיוק, בדיוק. אבל יש לזה גם, אני חושבת, היבט פוליטי חשוב, זה כשאנחנו מדברים על פלנטות שנעות קצת יותר לאט. כן, פלנטות החברתיות. כן, אז אנחנו צריכים לזכור למשל יופיטר ופלוטו סוגרים עכשיו את המחזור שלהם, הם מתקרבים לקראת סגירה של המחזור, ומה שהיה בסקוור, זה היה בנובמבר 2016, מה קרה? דונלד טראמפ נבחר לנשיא ארצות הברית. כן. אני קוראת לזה גם היבט של טייקונים, מה כן. שנקרא. ולא סתם, יוצאים עכשיו כל מיני עניינים שקשורים לטייקונים, ולילדים של הטייקונים. ולילדים של הטייקונים, לא נזכיר שמות.
כן, לא נזכיר שמות. אז אתה יודע, זה עניינים שעולים על הפרק, הרבה כוח, ושוב, בעיקר, אתה יודע, עם הגדי הזה, המשחקי כוחות האלה, והשליטה, וה... לגמרי. למי יש יותר גדול, כל הדברים האלה, זה ה... הכפתור שלי גדול משלך. בדיוק. אז לגמרי, באמת, אנחנו ראינו גם אז בנובמבר, כשהיית מרובה, אנחנו ראינו הרבה אגוטריפים, אנחנו ראינו הרבה מאבקי כוחות, אנחנו ראינו שיגונות גדלות, אנחנו ראינו גם הרבה מאוד עניינים שקשורים לסקס. כלומר, גם המיטו, אני לא זוכר באיזה שלב הוא היה אז, אבל אני זוכר שיופיטר נכנס להקרב, זה התפרץ. אני חושב שיופיטר עוד לא היה בהקרב, כשזה היה את המרובה לפלוטו. עדיין ב... במוזניים, אבל אני לא סגור על זה. אבל כן. בהחלט יש פה את האספקט של חשיפה. יש פה את האספקט של חשיפה, יש פה הרבה קרנליות, יש פה הרבה חוסר גבולות, וגם בגלל שזה סקסטייל, אולי התמודדות עם כוח בצורה יותר טובה ממה שהיה כשהייתה מרובה בעזרת אנשים אחרים. אני תמיד רואה במשושה, אספקט שהוא קצת פופולרי, שהוא קצת קשור גם לאנשים אחרים סביבנו. אולי אפילו קצת קבוצתי. ויופיטר סקסטייל פלוטו יכול גם לדבר על איזשהו מאמץ יותר רב משתתפים, או שאנחנו יכולים להסתייע בו באנשים נוספים, באמת לחצוב את הדרך הזאת קדימה, לעבור מעבר למחסומים שלנו, מעבר ל... פחדים שלנו למות ולחיות מחדש כתוצאה מזה להגיע לתובנות מחודשות ולהרחבת האופקים ולהתרחבות באופן כללי, אבל גם להתמודד עם החלק הנסתר שלנו. כלומר, יש פה עבודת צל בכלל חשובה כשיופיטר נמצא בהקרב ועכשיו היא יכולה להיות מעוצמת, להתמודד עם הצל של כולנו, גם כחברה, גם כאנושות וגם כאינדיבידואלים. אנחנו גם ראינו את הנאום המדהים של אופרה ווינפרי, שככה קעקע את ההצלחות של מיטו, אולי בזמן האחרון לשנות את הוליווד. אנחנו רואים עוד כל מיני תהליכים של חשיפות שנמצאות בעולם כרגע. יש לך עוד משהו להגיד על זה, או שנעבור הלאה? לא, אבל זה באמת העיתוי של אופרה ווינפרי. זה שבוע שעבר כזה, של הוונוס פלוטו שמש, אבל עדיין... רואים את ההשפעות של זה, וזה ימשיך להדהד לנו עוד. בהחלט, בהחלט. Women's power. Women power, כן. יפה. אז, סליחה. ב-16 לחודש יש לנו יום מאוד מיוחד, קודם כל יום של ירח חדש, בגדי. הירח הזה יהיה גם פחות או יותר צמוד לפלוטו, ממש צמוד לוונוס, ומרובה לאורנוס עוד פעם. גם סרס עומדת על ראש הדרקון, אמנם ברטרו, אבל עומדת ראש הדרקון ב-16 לחודש. גלי, מה הירח החדש הזה אומר לך? אז שוב, זה עוד מהכל טוב הגדאי שיש לנו כבר עכשיו כל השבוע, וזה רק, הירח החדש זה בעצם הזמן שלנו לשים את הכוונה לחודש הקרוב, ו... לראות מה אנחנו, איכן אנחנו יכולים להשתפר, ובגלל שזה בסקוואר לאורנוס, שוב, האורנוס הזה מגיע ותוקף את כל, את כל הפלנטות, ובעצם הן מגיעות אליו, יותר נכון. כן, אל תאשימו אותו. כן, לא להאשים את אורנוס. אבל אתה יודע, זה... אנחנו מסתכלים על המערכת הישנה, ועל החוקים הישנים, ועל ההיסטוריה. מצד אחד מתכווננים לעבודה רצינית וגדאית, אבל מצד שני אורנוס שמה אומר לנו, אבל אל תתעלמו ממה שאתם צריכים לשנות. מה? אל תתעלמו מזה שאנחנו חיים עכשיו בזמנים שהם משתנים בקצב אינטנסיבי, וכל הזמן יש לנו שינויים טכנולוגיים חדשים וזה, אז כל הדברים שמסמלים, כל ה-state of mind הפטריארכלי הזה כבר לא יעבוד יותר בשבילנו, ואנחנו מרגישים את זה גם במעברים היותר קטנים האלה, אבל שזה לחודש הקרוב, אמנם לשבוע הקרוב, אבל אתה יודע, אנחנו מרגישים את הצורך הזה,
יכול להיות שנראה אולי יותר הפגנות נגד שלטון, יש כבר הפגנות קבועות שקורות כל הזמן, עכשיו זה עוד יותר, ויכול להיות שזה באמת יהיה איזה מהלך. לא שמענו, את נעלמת לנו, גלי. אני אומרת שיכול להיות שיהיו מהלכים קצת יותר קיצוניים, קבוצות קיצוניות שרוצות, אתה יודע, למרוד בשלטון, בממשל, זה בכל העולם, לא רק בארץ, אבל נראה לי ש... אתה יודע, אנשים רוצים מנהיגים יותר מתקדמים, רוצים... אלטרנטיביים, כן. לגמרי, כן. זה כמובן גם מתחזק בשנים הקרובות, במיוחד החל מינואר 2025 עם פלוטו בדלי, אבל זה כבר פסיכה אחרת. אז כן, אני, עוד פעם, אני מסכים עם כל מה שאמרת, הריח הזה בגדי מדבר על איך צריך לעשות דברים, על זה שצריך לתפוס אחריות ולגדול, וזה גם בחיים האישיים שלנו, זה גם בחיים הקולקטיביים, אנחנו ניקח את זה בהיבט הקולקטיבי, אז הירח צמוד פלוטו, אנחנו יכולים לקחת מילה של ירח כמו בית, ופלוטו שינוי, שלא נגיד מוות ולידה מחדש, אז הבית משתנה, ואנחנו צריכים לעמוד בשינויים האלה, סרס ברטרו על ראש הדרקון, עוד פעם עניינים שקשורים לאימא האדמה, עניינים שקשורים לטבע, אנחנו רואים את הקור בארצות הברית, אנחנו רואים את החום באוסטרליה, אנחנו מבינים, שבין אם אנחנו רוצים או לא רוצים, יש דברים שאנחנו לא יכולים להתעלם מהם בחוץ, בעולם שבו אנחנו חיים. עוד פעם, זה בצמידות לוונוס, בצמידות לעולם המוחשי, החומרי, שאנחנו ניזונים ממנו, שאנחנו שותים ממנו, שאנחנו חיים עליו. למימד הזה, וונוס קשורה למימד האדמה, היא קשורה לשור, לא רק למוזניים כמובן. ועוד פעם, במרובה לאורנוס, צאו מהקופסה, תחשבו אחרת, תשנו דברים, תמרדו אם צריך. יפה. אז מה יש לנו ב-17? ב-17 אותה ונוס נכנסת לדלי, ומתחילה בעצם את המעבר שלנו לקראת סוף השבוע מאותה אנרגיה גדאית לאנרגיה דלאית. רוצה לפרט על זה? כן, ונוס בדלי זאת ונוס שבאמת רוצה... היא ונוס יותר חברתית, במובן אני רוצה למצוא את הקבוצה שלי ואת החברים שלי, ויכול להיות שאנחנו נרגיש ש... וזה גם עוד בהשפעת הוונוס סקואר אורנו, ועכשיו המעבר של ונוס לדלי, עוד את זה עוד קצת, שאנחנו אולי רוצים להתחדש קצת, לחפש, למצוא אנשים מעניינים, אנחנו רוצים את הגירויים, את החברים המעניינים, אולי קצת יותר אינטלקטואלים, חשוב לנו שמערכות היחסים שלנו ייתנו לנו איזשהו גירוי אינטלקטואלי ועניין, וזה גם, אתה יודע, חיבור לאנשים שמביאים משהו שהוא יותר מתקדם ויותר אולי אלטרנטיבי, שזה יכול להיות בכל מיני רמות, זה לא חייב להיות דווקא ענייני New Age, למשל, אבל תמיד שאומרים אלטרנטיבי, זה ישר מוביל אנשים נכון. לכל כן, אבל זה יכול להיות גם תיאוריות מדעיות מתקדמות, וטכנולוגיה מתקדמת, ומחקרים מתקדמים וכדומה. כן, ואתה יודע, וזה גם בעניינים, אם אנחנו ממשיכים את ענייני ה-MeToo, ואת כל ה-Women's Power, הגל הזה שעכשיו תופס אותו, אז זה באמת, אתה יודע, הדלי זה מזל שהוא רוצה להיות בחברה, ובנושא, זה נשים. אז אנשים בחיינו, אנחנו נחפש את החברה של אנשים היותר... מתקדמות. מובילות אותנו לקדמה, אלה שמובילות אותנו קדימה. אולי אופרה ווינפרי באמת בן אדם כזה, אני לא... לא סתם את אומרת, כרגע הוציאו לה להיות... לרוץ לנשיאות ארצות הברית. כן, תראה, יש לה גם סטליום בדלי במפת לידה שלה, אז היא בכלל, אז כל המעברים האלה בכלל יהיו מאוד רלוונטיים לה באופן ספציפי. אבל לך תדע, כן, לך תדע, אבל אתה יודע, ונוס בדלי, יותר חברותית, יותר מתקשרת, יותר עם אוריינטציה לקהילה, לחפש את הקשר שלי אל הקהילה. לגמרי. אז באמת, כמו שגלי אמרה, כל הנושאים האלה הם מאוד רלוונטיים. כשוונוס נכנסת לדלי, אנחנו יכולים לראות גם הרבה
פתיל הרבה יותר קצר בקשר למערכות יחסים קיימות שלנו, בין אם הן זוגיות, חבריות, עסקיות. אנחנו צריכים להיזהר ממרדנות כסתם מרדנות, לא לזרוק את התינוק עם המים. לשים לב שאם אנחנו באמת משנים דברים, אז אנחנו משדרגים אותם, ולא סתם בועטים בדלי, כמו שנקרא. אנחנו צריכים באיזשהו מקום להבין שאם השינויים בתוך המערכות יחסים הקיימות שלנו יהיו אשר יהיו בטבען, לא ישתדרגו, לא ישתנו, אז אנחנו נחפש בחוץ. אני תמיד אומר גם ללקוחות שאני רואה אצלהם ונוס בדלי או אורנוס בית שבע או משהו כזה, קודם כל זה אנשים שקשה להם טיפה יותר עם מונוגמיה, קשה להם טיפה יותר עם מערכות יחסים קונבנציונליות, ובאופן כללי אפשר להגיד שמערכות היחסים שלנו צריכות להפוך להיות מתקדמות יותר, אותנטיות יותר עבורנו, לדבר אלינו אידיאולוגית, כמו שאמרת, יש פה הרבה אינטלקטואליזציה מאחורה, אנחנו צריכים שאנשים יעניינו אותנו בזמן הזה, ואין לנו כל כך הרבה סבלנות למי שלא, ולכן גם יכולים להיות פה אותם ניתוקים ושינויים במערכות יחסים בזמן הזה. גם השמש יומיים אחרי זה נכנסת למזד דלי, ממשיכה בעצם את המעבר מגדי לדלי של הכוכבים, ואחר כך גם הצטרפו אליה כוכבים איטיים יותר במהלך השבועות הקרובים. יש בכלל את הנהירה, אני חושב עכשיו, להתחבר לקבוצות ולאנשים ולחברים שיש לנו איזשהו עניין אידיאולוגי או אינטלקטואלי איתם, שחושבים כמונו, שאפשר לקדם איתם דברים ביחד. יש איזושהי התחלקות לטרייבס, לשבטים. זה קורה בו אז כי, אתה יודע, אנשים מתחילים להרגיש די מוגבלים בתוך המערכות הקיימות, ושהמערכות הקיימות לא מספקות להם את מה שהם צריכים. ולהפך, אנשים מרגישים כל הזמן רק מדוכאים ולא מסופקים. אולי זה לא הרוב, אבל מספיק הקומץ אנשים הזה שמרגיש את ה... אתה יודע. מרגיש את הצורך הזה לזוז קדימה, ואנחנו תמיד, אנחנו בשנים האלה, באמת, כמו שאמרת, עד 2024, אנחנו תחת ההשפעה של פלוטו בגדי. כן. זה תמיד ברקע שם, ותמיד אנחנו עושים, השינויים האלה קורים מאוד לאט, אתה יודע. כן. אבולוציה זאת אבולוציה. לוקחת הרבה זמן, אבל אנחנו יכולים באמת לראות אנשים ככה, די, נמאס לנו, אנחנו לא רוצים יותר, כל הסבר הזה לאורנוס, ואחרי זה אתם עוד בדלי. ואגב, יש גם עוד היבט שאני באמת חושבת על איך הוא השתלב השבוע, כן. של מרס בהקרב בקווינקנקס לאורנוס בתלה. יפה, קווינקנקס זה 150 למי שלא יודע, כן. אז אתה יודע, אז הקווינקנקס זה לא היבט שהוא לוקח אותנו קדימה, הוא קצת גורם לנו לאי נוחות. כן. אני הייתי אומרת שביחד עם כל האורנוס דלי, כל מערכת העצבים שלנו השבוע מאוד מאוד מאותגרת. לגמרי. אורנוס קשור, דלי קשורים למערכת העצבים. כן, זה הרבה סטרס. גדי זה בכלל גם מזל שיוצר הרבה סטרס, כי יש עליו הרבה אחריות. לקחת אחריות בדיוק ולעשות את הדברים נכון. אז אתה יודע, אז כל השבוע הזה יכול להיות בכלל להביא הרבה סטרס למערכת העצבים ולהעמיד אותנו במצבים מלחיצים. וחשוב לזכור באמת לנשום תרגולי נשימה. הם מעולים למערכת העצבים, להרגעה, איזון של סטרס. הייתי עכשיו, אז בדיוק עלה איזשהו עניין עם בן אדם ש... יש לו כל מיני טכניקות נשימה, שכחתי את השם שלו, יש לו כל מיני טכניקות נשימה, והוא בעצמו שוהה במים קפואים המון המון זמן. ראיתי את הסרט עליו, ראיתי את הסרט עליו, מדהים. בקרח שם עם איזה... כן, מדהים. ושהוא אומר שהוא יכול ללמד בעצם כל אחד לעשות את זה. וזה נכון, וזה נכון, ואתה יודע, וגם היוגים אמרו את זה, אומרים את זה במשך הרבה שנים, העבודה על הנשימה זה משהו שיכול לשנות את החיים שלך בצורה מאוד מאוד דרמטית. כן, לגמרי. מחקרים גם.
לגמרי, אז חברים, שמעתם, תתחילו מהדברים הפשוטים, מללמוד איך לנשום. אני רוצה להזכיר שב-19 יש לנו גם ירח במרובה ליופיטר מרס, זה אספקט שיכול לעשות אותנו טיפה אימפולסיביים, לא כל כך לחשוב לפני שאנחנו קופצים, אולי טיפה אקסטרווגנדיים, אסרטיביים מדי, יכול גם לעשות אותנו חרמנים, רחמנה ליצלן, לא עלינו. או פשוט עצבנים, זה יום מצוין לפעילות גופנית, רק להיזהר מתאונות או מכות. ובאופן כללי, קצת להשקיט, קצת חישוב, קצת היגיון וקצת reservation, איך קוראים לזה? לעצור ולחשוב לפני שקופצים יכול ללכת באמת ולעזור מאוד באותו יום. ב-20, ממש בסוף השבוע, יש לנו ירח בצמוד לנפטון בלילה, שזה זמן שאנחנו פחות מוח שמאלי, יותר מוח ימני, אז טוב שזה נושב לנו על יום שבת, תהנו מזה, אבל אם תקבלו את הבלוז של יום שבת בערב לפני תחילת שבוע, זה עובר. מה עוד יש לך להגיד לפני ככה שאנחנו סוגרים את השבוע הזה, גלי? נראה לי שדיברנו די. כן. מצינו את ה... יפה, אז קודם כל היה לי כיף מאוד איתך, ואני רוצה מאוד להודות לך שהצטרפת. אני רוצה להזכיר לכם שבתחילת הסרטון יש לנו את כל האתרים של גלי ואת כל הכתובות, ותצטרפו, תתחברו, להיות חלק מקהילה אסטרולוגית מאוד טוב, לא רק עבורנו, גם עבורכם, עבור כולנו. כל אחד מכניס מהכוח שלו, מהתרומה שלו, לתוך המערכת הזאת, וביחד אנחנו אורגניזם הרבה יותר שמח וחי. וכמובן, אתם מוזמנים לפנות אליי לייעוצים אישיים, ללימודים, גם לגלי, ובכל שאלה אסטרולוגית שיש לכם. ותודה רבה שאתם צופים, תודה רבה על כל תגובה שלכם, תודה רבה על כל שיתוף שלכם. אני מקווה שפייסבוק ייתן לנו להפיץ את הסרטון הזה, כי בשבועות האחרונים הוא פשוט לא נתן לי. וזהו, שיהיה לנו שבוע מאוד מאוד טוב. וגלי, תודה רבה. תודה, בועז, שבוע טוב לכולם. להתראות.